אי אפשר. זה שעוריה. אנשים לא עומדים בקצב, מאיה בסדרות. בינתיים יובל נעים עם נקודות ראשונות של הרצליה, אחרי פתיחה מצוינת של אשדוד. רייזר מלחיץ אותו, הוא מונע את הנקודות. עכשיו נעימי, עם אליו פלסלבי. נחזור עכשיו לזק רוזן, אלוף השלשות בשני האולסטרים האחרונים בישראל. על הבאזר עם הצ'קה הזאת בקשת. שתי הקבוצות ביחד לא הביאו קהל. אז מה אני אגיד לך? עכשיו אין בעיות לבני הרצליה, כי קולת 2-3-6, קבוצה שלו חזרה טוב. יואו אורלנד מרים שם ידיים, פנוי לגמרי בפינה, אסקל לא מצליח להעביר לו את זה בזמן, אבל אורלנד מתעקש, לוקח את השלשה, ויש לו את הצ'קה הזאת. הליהופ של נעימי לדרון וושינגטון. כאילו משה היה כאן וקרא את ים סוף. ועכשיו סלבי, יש כאן התקפות של 3 שניות אחרי סל. כן, עידו, עידו. בוא, תוציא את המגדיה. כדור אחרון במחצית הראשונה, אשדוד, ביתרון 2. סלבי יענה על הבאזר, כן, כן וכן. ג'וש. נקודות ארבעת הזרים. כן, שאסקה מוביל עם 20, ננלים 15. גם צ'ארלס תום עשה לצפרות כפולות, אבל השלשות שלה כל כך מצא את עצמו שם, אבל יש לו אקספלוסיביות שקצת מזכירה את ג'רמי פרגו, אני לא אומר שהוא שחקן NBA, שיכול לתרום יותר מדי בזמן שאסקה. נשארת בחיים גם בזכות השלשות וגם בזכות המתפרצות שם במובילה 23-7, והנה ננלי שוב סוגר רבע עם סל על הבאזר. למה הוא נתן לו לקבל את הכדור בכלל לפי? 82-75, אשדוד גולד. האם היא מנסה כאן מסירה על הסטף קרי? ואסקה, בום! אף אחד לא הולך לעצור אותו פאול. בן שימול מוציא לזק רוזן. לוקח את השלשה הזאת מטר וחצי מאחורי, גם השלוש ומשהו. יובל נעימי, מול רוזן, בלייזר, חשב על הזריקה, נתן הטעיה, ואז דפר את השלשה הגדולה. אין לו פסק זמן. הוא לקח טיימות מקודם על וושינגטון, לבלייזר, נעימי, לשלוש, כמעט כמעט. ועכשיו אפשר לסגור סיפור. אחרי עוד החטאה של וושינגטון, סלבי נפלט בדרך לחדר הלבשה, 102-97, סיום למכבי אשדוד.